נכון מאוד, שלום לכולם, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשנית הזו. שיהיה לכם, שיהיה לכולנו, כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר, אמן. לקוראים שייקה, אנחנו במפגש מספר 5, בקורס ניתוח מידע עסקי ממוחשף. אנחנו רוצים היום לסיים את הנושא המהותי האחרון, שקשור לשתי, שני סוגים של פונקציות. פונקציה אחת זה פונקציה כללית לבדיקת תנאים, היא יקראת if. פונקציה נוספת היא פונקציה מגניבה לגמרי שעוסקת בחיפוש והצלבה של מידע היא נקראת וילוקאפ כל מי שאי פעם עבד עם אקסל או שמע על אקסל בדרך כלל שואלים שאלה ראשונה אתה יודע אקסל? וילוקאפ וזה אתה מכיר? אנחנו נראה למה ומה היישומים של זה חוץ מזה בתוך מחברת הקורס שכבר הותקנה באתר ותעודכן שוב אחרי השיעור דאגתי להוסיף גם דגשים לגבי הבחינה ודברים כאלה כי אנחנו מתחילים יש לנו חוץ מהמפגש הזה עוד שני מפגשים, אבל אני רוצה שכבר תראו לאן זה הולך, וגם המפגש הזה, בשונה מקודמיו, חוץ מאלמנט של למידה, יהיה בו אלמנט חזק של תרגול בסגנון בחינה בהקשר הזה, <coughs> כדי שעכשיו, כשאנחנו במחצית השנייה של הקורס, נרגיש קצת יותר טוב לאן הדברים מתכנסים. זהו, without further ado, אני מחבר אותנו למסך הרלוונטי. וופה וופה, שללה. וופה וופה, שללה. תינני ננה. שואל, לא הבנתי כלום, אז מה עושים היום? שואל את עצמו הסטודנט הנבון. אז מיד אתם תראו. אבל מה שאנחנו רוצים לעשות בעיקרון זה פשוט להשלים כמה סוגים מאוד בסיסיים של פונקציות אחרונות. זה לא אומר שזה סוף החומר, דרך אגב, כי חוץ מפונקציות אני רוצה גם לדבר קצת על בינה מלאכותית, okay, אבל okay. בגדול זה יהיה הכיוון. דקה אחת. אנחנו רוצים, אני נכנס פה לאקסל שמשום מה נסגר ברוב חוצפתי. רגע. אתם תראו את הפרצוף המפחיד שלי, רק בעוד רגע קטן. תודה רבה. או, מחפשים אותי, לא יודע למה ש... זה לא עבר לשקט, אני מתנצל. יפה מאוד. למרות שזה המנחה שלי. זהו, אז אני הולך לפה, אני הולך לפה, ומשתף את המסך. בבקשה. אוקיי, okay. אז אנחנו רוצים לדבר על איף, על וילוקה ועל תרגול תרגילים ברמת בחינה, אנחנו נתחיל מהבייס. עכשיו, יש כאן uh, הגדרות מאוד יפות שאני הכנתי למענכם, אבל אני חשבתי שאולי, במיוחד בגלל שאין הרבה סטודנטים, יותר הגיוני, במקום לחפור על הגדרה, שזה נחמד. Uh, להתחיל מהתרגיל עצמו, ותוך כדאי התרגיל להראות לכם את המשמעויות. אז רק שתדעו, יש לכם כחלק הראשון כאן את כל ההגדרות, דאגתי לסכם לכם, בחלק התחתון אנחנו נתחיל לעבוד, בסדר? אז אנחנו רוצים לעבוד על פונקציית if. מהי פונקציית if, ולא ללחץ כי זה כתוב בתוך המחברת, זה פונקציה שאני יכול להגדיר במסגרתה לאקסל, תבדוק האם מתקיים תנאי מסוים, ולהנחות אותו מה לעשות א', במידה והתנאי מתקיים, ומה לעשות ב', במידה והתנאי לא מתקיים. זה הכל. תבדוק תנאי, והנה ההנחיות לביצוע אם הוא מתקיים או לא, בואו נדגים לאט ובעדינות. לפניכם רשימת נתונים לגבי שכר של עובדים במפעל מסוים. יש כאן את מספר העובד, כאן את השכר הכולל שלו, וכאן את מספר השעות שאותו עובד נמצא במשמרת ביום. בסדר? יש כאלה שנטחנים, יש כאלה פנסיונרים. נדרש עליכם ליצור עמודה חדשה. בהרבה מקרים אני רוצה להוסיף עוד עמודה, עוד סוג של חישוב לטבלה. העמודה החדשה תיקרא שכר כולל הפרמיה. אתם מכירים את הפרמיה? פרמיה זה איזושהי תוספת בדרך כלל לצרכים שלנו, ובעמודה הזאת שנקראת פרמיה, אתם תחשבו תוספת שכר של 30% אחוזים, למי שמועסק מעל 12 שעות. ביום. לכל יתר האנשים כנראה לא תהיה תוספת, בסדר? שימו לב, בעמודה ייכללו הערכים של התוספת ולא השכר כולל תוספת. זאת אומרת, גם אם הניסוח קצת מסורבלי, אני מבין שאני צריך לגרום לאקסל לבדוק מי מבין העובדים הללו עובד מעל גדול מ-12 שעות. אם התנאי מתקיים, אז הפרמיה, תוספת השכר, תחושב לפי 30%. ממה? מהמשכורת. ואם לא, כנראה אין בונוס בכלל או אין פרמיה בכלל, והתוספת היא אפס. אז בואו נראה. העתקתי לפה כבר את הנתונים, זה התא הרלוונטי, ואני אתחיל לעבוד לאט. אומרים לי, תבדוק. על כל אחד בנפרד, האם הוא עומד בתנאי של מעל 12 שעות. עכשיו, אגב, הרבה אומרים לי, שוי, זה לא קאונטיף או אבר אג'יף, גם עשית כאלה. שימו לב, המטרה שלי היא לא לבדוק כמה עומדים בתנאי, או כמה לא עומדים בתנאי, או לבצע חישוב כוללני על הטבלה בהתחשב בתנאי. המטרה שלי היא ללכת שורה-שורה. אדם, אדם, ועל כל אחד מהם בנפרד, לא על הסך הכל, לבוא ולבדוק האם עומדים בתנאי ומה המשמעות, בסדר? אז אני כותב כאן שווה, כרגע מה אתה עושה שי? אני מגדיר את הבדיקה על העובד הראשון, לא על כל הטווח, לא שום דבר, על העובד הראשון. איזה בדיקה אתה עושה? בדיקת תנאי. מה זה בדיקת תנאי? איף. ואז התהליך הוא כזה, קודם כל, כשמגדירים איף, והכל מוכתב לכם למעלה במחברת, אבל כשמגדירים איף, קודם כל צריך להגדיר את התנאי עצמו. מה התנאי שלך? עכשיו, אני תמיד אוהב להגיד את זה במילים, ואז לנסות לתרגם את זה לאקסל וכולי. אז מה התנאי פה? מה המטרה שלי? רגע, למי יש תוספת שכר? אה, יופי. מי שמועסק מעל 12 שעות. זאת אומרת, מישהו... שמספר השעות שהוא עובד ביום, קליק על זה, צריך להיות מה? יותר גדול, יותר קטן, איך הייתם רוצים לקחת את זה? יותר גדול, מעל כתוב, גדול ממה? מ-12, בגדול אין בעיה לרשום פה 12, אבל אם יש את העזר, אנחנו רוצים להשתמש בו כי זה יותר יעיל, זה מאפשר שינויים וכן הלאה, אז קליק. אז כאשר או אם מספר השעות ביום, התא הכחול, גדול יותר מ-12 תא עזר, פסיק. אחרי הפסיק הראשון צריך להגדיר לאקסל מה לעשות אם התנאי מתקיים. כי בעצם איך זה עובד בדיאלוג האקסלי? לאט לאט. כי בעצם איך זה עובד בדיאלוג האקסלי? אתה אומר לאקסל, אח שלי, תבדוק לי בבקשה. מה לבדוק? נבדוק אם השעות ביום יותר גדול מה-12, ואז אקסר שואל, אוקיי, ואם אני בודק, ואם זה כן, אז מה לעשות? ואז אתה מגדיר לו מה לעשות, להציג או לחשב במידה והתנאי מתקיים, בסדר? אז תנאי, פסיק, ומה לעשות, מה לחשב, מה להציג במידה והתנאי מתקיים. עכשיו, על פי נתוני השאלה, מה צריך לחשב אם התנאי מתקיים? יפה, 30% מהשכר, זו התוספת, נכון? ולכן אני אקח את השכר הכולל, קליק, ואכפול אותו במה? ב-30% שזה תא עזר, אם לא היה תא עזר נניח במבחן אחי, אתה תמיד תראה מאוד בפשטות. יש לך תא עזר בצד ואתה תדע. אם אין לך תא עזר אז אין בעיה עקרונית לרשום 30% אם כי זה פחות יעיל, בסדר? לא? אני יכול לגרור גם, אבל... עכשיו, יפה, דולרים עוד מעט, אני קודם עושה את הנוסחה הבסיסית, אתם צודקים שלא קיבעתי וכולי וגרירות, אבל כרגע זה הרעיון. להבהיר שקודם כל מגדירים את התנאי, מספר שעות גדול מ-12, זה הביטוי הזה למעשה, פסיק, להגדיר מה לחשב או להציג אם התנאי מתקיים, במקרה שלנו, שכר כפול. שלושים אחוז, פסיק, וכמו כן להציג או להגדיר מה יוצג במידה והתנאי לא מתקיים. אם התנאי לא מתקיים, אז כמה התוספת פה למעשה? אפס, לא אמרו. אם היו אומרים במידה והתנאי לא מתקיים, התוספת תהיה רק עשרה אחוז, אז הייתי מוסיף או מחשב לפי עשרה אחוז, אבל כאן מי שלא עומד בתנאי לא מקבל שום דבר, לכן אני מציין פה אפס. כן, עכשיו עוד לא סיימתי עם הכיבועים, אבל המבנה הבסיסי אני איתך. כן? כן, אתה יודע לי. כאילו, איך הוא יודע? הבנתי אם זה עם זה, ואז אתה עושה כאילו פסיק, אם זה מתקיים. תעשה משהו פסיק, אם זה לא מתקיים, תעשה משהו אחר. אוטומטי, ואם זה יתקיים? כן, זה המבנה של הפונקציה פשוט. תנאי, מה לעשות אם זה מתקיים, מה לעשות אם זה לא מתקיים. כי זה אחרי הפסיק השני, זה אחרי הפסיק השני, זה המבנה של הפונקציה. בסוגריים, ואז אם אתה עושה אחד או שתיים, זה לפי השורה שאתה רוצה להביא זה לא זה. לא, זה לא זה. אוקיי. רגע, שאלה כן. האפס בסוף, כאילו, אפס או שצריך לסמן את המשבצת? אין תא של אפס. אם היה תא של אפס, יכולתי עקרונית להפנות אליו, אבל אפשר גם לרשום מספר. בסדר. לא, את רוצה את התוספת, את לא רוצה שכר פלוס תוספת. אוקיי, טוב. עכשיו, המטרה שלנו, חוץ מלהציג את הדבר הזה, זה לבוא ולזכור עוד כמה דברים, והוא. ותכף אני אסביר גם עוד פעם את הנוסחה, נעשה חיצים, בכתב, הכל. עכשיו, מעבר לדבר הזה, לא צריך לתרגל קצת, מעבר לדבר הזה אני אומר, אתה שאלת קודם, אמרת, שייקה, מה עם הגרירות, דולרים זה מסבך? אוקיי. Okay. אז מה שקורה זה ככה. כשאני מייצר נוסחה בטבלה, וחישבתי עבור האדם הראשון בטבלה, סביר להניח שאני רוצה לחשב תוספות השכר לכל העובדים בחברה, לא? זה גם מה שאמרו פה. כלומר, אני הולך לגרור, לשכפל את הנוסחה כלפי מטה. עכשיו, כשאני משכפל נוסחה כלפי מטה, הנחת העבודה של אקסל זה שכל הערכים צריכים לרדת למטה. כלומר, גם השכר יורד למטה, גם השעות יורדות למטה, אבל גם תאי העזר יורדים למטה. כלומר, גרירה לפה למשל, תגרום לאקסל להתבסס על השכר ועל השעות ביום, אבל תראה מה הוא לוקח לתוספת ולשעות, לא רלוונטי. למה? כי כשגררת למטה, אקסל חושב שצריך להוריד את כל ההפניות כלפי מטה, גם את ההפניות של תא העזר. עכשיו ההפניות של תאי העזר זה וזה לא צריכות לרדת כשאני גורר למטה, ההפניה אליהן צריכה להישאר קבועה. איך אני מגדיר לאקסל תשאיר את ההפניה לערכים האלו קבועה למרות שאני גורר למטה? באמצעות פעולה שנקראת קיבוע שורה. קיבוע שורה אומרת שאני הולך ומסתכל רק על התאים שמבחינתי הם התאים שצריכים להישאר קבועים בגרירה, ואני אומר, תא G99, שהוא בעצם שעות העבודה הנדרשות, אני רוצה שכאשר אגרור למטה, אקסל לא יזיז את התא הזה, ותמיד יבצע את הבדיקה על 12 שעות. לכן, צריך לסמן דולר, שזה שיפט 6, סליחה, שיפט 4, לפני מספר השורה של תא העזר. עוד פעם, זה היה G99, אבל אני רוצה שהשורה של התא הזה לא תשתענה בגרירה למטה, לכן אני שם דולר לפני מספר השורה של תא העזר בצורה הזאת. טוב, אם, ת... אם תשים את הדולר לפני ה-G זה לא יקבע לך את השורה, זה יקבע עמודה. זה אירו. אתה חייב, כשאתה רוצה למנוע מתא להשתנות בגרירה למטה, אתה הולך לאותו תא ושם את הדולר צמוד למספר משמאלו, כי המספר מייצג את השורה שאותה אתה רוצה לקבע. יש לי שאלה, האם אני רוצה לקבע גם את ה... כן, דולר לפני המספר ודולר לפני האות לשם קיבוע מלא לגרירה לכל כיוון. לא, כאן אני לא באותו תא, לא באותו תא. עכשיו, G97, אני שם פה גם דולר, למה? כי גם התא הירוק שאני מתכוון לגרור למטה, אני רוצה שהשורה של שיעור התוספת לא תשתנה. שיעור התוספת הוא בתת G97, למנוע מהשורה של G97 להשתנות, זה על ידי דולר לפני ה-97. אם אני גורר את הדבר הזה, זה מושלם, אפשר לראות שמי שלא עובר 12 שעות, לא מקבל תוספת וכן הלאה. עכשיו, מה שאנחנו נעשה בנוסף, זה ניקח את הביטוי היפה הזה. וכמובן נדאג לרשום במלל בצורה מפורטת מאוד מה עשינו. אז דקה, הנה, ונרשום כאן הסבר הנוסחה. והנוסחה אומרת כך, כמובן שווה if, שווה זו פעולה חישובית, אני לא ארשום את זה, אבל פונקציית if, המטרה היא לבדוק תנאי, על כל שורה בנפרד, ואז האלמנט הראשון הוא בעצם ההגדרה של התנאי עצמו. אז אני ארשום את זה. התנאי, שמספר השעות שהוא C97 גדול eh, מ-12 שעות העבודה הנדרשות בתא עזר G99, אוקיי שי אבל למה לקבע? אנו רוצים שגם בגרירה למטה ההפניה ל-G99 תישאר קבועה ולכן מסמנים דולר לפני מספר השורה בתא זה. פסיק, ואז הערך הבא הוא בעצם מה יוצג או יחושב במידה והתנאי מתקיים. <אח> כן. אם <אח> נאגיד, אני רוצה שם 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 12 יעבוד לך פרפקט, אבל אם יש לך את במבחן, אתה חייב להשתמש בו, כי זה יותר יעיל, כי אתה... זה יעבוד. זה יעבוד, כי 12 זה לא הפנייה. אין בעיה. כמו שהאפס טוב. כן, כן, אין בעיה. הזנה של ערך מספרי בנוסחה לא משתנה בעקבות גרירה. הפנייה משתנה בעקבות גרירה, ולכן קיבלנו. מה יוצג או יחושה במידה והתנאי מתקיים זה מה שמוצג אחרי הפסיק הראשון שזה בעצם שכר כולל בתא b97 כפול שיעור תוספת בתא, איזה זה היה? g97 עם קיבוע שורה לצורך גרירה מטה והשארת שיעור תוספת קבוע אז זה קצת חופר, בדרך כלל מי שמבין את העיקרון תוך כדי עשייה, זה שווה יותר מבחינת הבנה מאשר לקרוא את התיאור שלי, אבל אני מנסה לתת גם הסבר מילולי. נכון, נכון מאוד. ואז אנחנו אומרים, מה יוצג במידה והתנאי לא מתקיים, וכמו שאמרת ובצדק, בגלל שאין פה הפנייה, אין לך מה לקבע, הרי כל הקטע של קיבוע אומר, אני מפנה אותך למקום מסוים, מפנה, לא כותב ערך, <produits> וכאשר אני גורר אני רוצה שההפניה לא תשתנה. אם בנוסחה <epsilon> אין הפניה או כל דבר אחר, זה לא רלוונטי ולכן זה בסדר. עכשיו אני יכול לכתוב את הנוסחה בלי כל ההקטעים האלה? מה זה לכתוב את הנוסחה בלי כל ההקטעים ש-C 97 זה כאילו 16 גדול מ 12 לא 16, אתה לא יכול 16, אתה חייב להשתמש ב-C97, כי אתה רוצה לבדוק על כל אחד מהם בנפרד. אז אתה רוצה שתהיה הפנייה לפה, ואז כשתגרור, הוא ידע לבדוק על האחרים. עוד שאלה שאנחנו נעשה, בואו נראה אם יש שאלות בבית, כולם ישנים. אבל נעשה שאלה בסגנון מבחן, שזה מאוד דומה בעיקרון, רק שמבחן הוא אמריקאי, אז אני צריך לראות איך זה ממש מוצג לי ולהירגע, ואני לא הולך לרשום דברים באקסל ולראות את הטיפים שלו, ממש כאילו, בואו נראה. לפניכם רשימת נתונים לגבי שכר של עובדים במפעל, מאוד דומה, יש לי תאי העזר פה, בהרבה מקרים אתה אשכרה מקבל במבחן אחי מסמך וורד עם צילום מסך של הדבר הזה, בסדר? ממש ככה אתה רואה את זה. נדרש עליכם ליצור נוסחה שתירשם בתא D116, אם זה לא ברור ברוב התרגילים, גם אם לא בכולם במבחן, אני מסמן חץ או הדגשה, אתה רואה? ממש, אתה צריך לרשום נוסחה פה, D116, פה, שמה הנוסחה הזו אמורה לעשות? קודם כל, אתה אמור לגרור אותה כלפי מטה. ומה אמרנו? אם אתה גורר, אתה עובד עם הפניות, אולי גם עם קיבוע, אבל אתה קודם כל עובד עם הפניות, בסדר? והמטרה היא לחשב את הבונוס לפי, שימו לב, עשרה אחוזים מהשכר עבור מי שעובד לפחות 13 שעות ביום, לפחות זה אומר גדול שווה, בסדר? וכל היתר יקבלו בונוס לפי שני אחוז בלבד. אוקיי. אז כבר אפשר לראות, אגב, שגם במבחנים שאלות כאלה, בדרך כלל, הפונקציות הרלוונטיות הן די בולטות לעין, בסדר? ברור שזה איף, ובכל מקרה יש את זה ברוב אפשרויות המענה. השאלה היא מה לעזאזל רוצים פה, מבחינת האפשרויות, נכון? כי זה גם נראה מאוד דומה ומאוד מבלבל. נכון? נכון מאוד, נכון <אח> מאוד. <אח> אז בואו נראה. אפשר ללכת על אלימינציה, אפשר ללכת בהרבה דרכים אחרות, אבל בואו נלך לאט ובעדינות, בסדר? אני אומר, קודם כל צריך להגדיר תנאי. התנאי, כשמדובר בטבלה עם הרבה מאוד שורות, אומר בואו נבצע בדיקה. של השכר הכולל לפי הקריטריון או לפי התנאי. מה התנאי? אה, סליחה, טעות שלי. התנאי הוא על השעות, נכון? הוא לא על השכר. כדי לקבל בונוס צריך לבדוק מי עומד בתנאי של 13 שעות עבודה לפחות. זה התנאי. אז אני הולך לבדוק האם... מה זה C116? אה, זה השעות ביום, נכון? אם מספר השעות ביום... גדול שווה, כן, כי לפחות, 13 שעות. אבל אם יש לי את העזר, וברוב המקרים יהיה, אני לא מקליד 13. כלומר, גם אם הייתה פה אפשרות כזו, אחי, לא היית בוחר בה, כי גם אם היא עובדת, היא פחות טובה מהפנייה, ופחות יעיל במקרה של שינויים. אז אם זה גדול יותר, ממה? מתנאי השעות שהוא ב-G116. עכשיו, לפני שאני ממשיך, אני שואל את עצמי, האם, אפילו שזה כתוב אולי גם בדברים האחרים, אני צריך להיות מוכן לכל תרחיש, זה שזה גדול שווה תנאי שעות 13 זה מאוד הגיוני, כי זה הקריטריון. האם אכן סימון הדולר פה הוא ראוי, או שהוא מיותר ספציפית בחלק הזה? האם נכון להגיד שכאשר אני רוצה לסמן את התא הזה, אני הולך לקבע לו את השורה. התשובה היא כן, וכדי להבין את זה, תמיד צריך לזכור את התשובה לשתי שאלות. קודם כל, השאלה הכי בסיסית כדי לדעת אם לקבע היא, האם אני גורר את הנוסחה? שאלה ראשונה. אגב, הרבה אומרים, אם אני גורר, תמיד אני מקבע. סתום את הפה, לא. אבל זה השלב הראשון. כי אם אתה לא גורר, לעולם אין מה לקבע, זו מסוכה ראשונה, זו סלקציה ראשונה. אז קודם כל אני גורר כי זה לכל התאים בטבלה, אבל לא סיימתי. השלב הבא הוא לשאול את עצמי, כאשר אני גורר, האם המטרה היא לגרור כלפי מטה, או אולי שמאלה או ימינה? אני הולך לגרור כלפי מטה, איך אני יודע? כי הערכים הרלוונטיים הם פה, בעמודת הבונוס, וכתוב גם לגרור למטה. אז אני הולך לגרור כלפי מטה. יופי, זה מבחן שני. אז אני גורר וכלפי מטה. עכשיו שאלה, כשאני גורר כלפי מטה, האם אני רוצה שהשורה של תא העזר תישאר באותו מקום, או גם תירד למטה? האם אני רוצה, <תשאר> תישאר באותו מקום, ולכן אני מקבע דולר לפני מספר השורה של תא העזר. אז עוד פעם, אני גורר, וזה למטה. כשאני גורר למטה, הברירת מחדל של אקסל זה לשנות כלפי מטה את השורות. ואם <תשאר> ערך <תשאר> מסוים, אתה רוצה שלא ישתנה בהיבט השורות, אתה מקבע את שורתו דולר לפני מספר השורה בהפניה. ואם או שמאלה או ימינה? אז אתה צריך לקבע את העמודה אם אתה רוצה שההפנייה תישאר קבועה. אוקיי, אז אם יתקיים התנאי הזה עם הפניה קבועה לטובת גרירה מטה לתא העזר, אז מה זה הדבר הזה ב-116? כפול G118, B116 זה השכר הכולל, G118 זה הבונוס. אוקיי, נשמע לי הגיוני. אבל לפני שאני ממשיך הלאה, אני שואל את עצמי, האם גם פה צריך לקבע משהו? אני אומר, רגע, את הערכים בעמודה B אני לא רוצה לקבע, כי כשאני גוררת למטה, אני כן רוצה שנעבור לשכר של העובד הבא בתור. אבל G118, תא עשרה אחוזים, האם אני רוצה שהוא יישאר קבוע כאשר אני גורר כלפי מטה? התשובה היא כן. כאשר אני מבצע גרירה כלפי מטה ורוצה שתא מסוים לא ישתנה ברמת ההפנייה, אני מקבע את השורה שלו. ולכן ב-G118 צריך להיות דולר לפני המאה ושמונה עשרה, א' נופל, אז אולי זה ב'. הארגומנט השלישי, בעצם הערך הזה אמר מה להציג במידה והתנאי מתקיים. תציג את השכר כפול עשרה אחוז. פסיק. במידה והתנאי לא מתקיים, צריך לקחת את השכר ב-116 ולכפול אותו בשני אחוז, שזה G-120. עכשיו שאלה, האם זה הגיוני לקבע את ה-G 120 ברמת השורה? בואו נשאל את עצמנו, קודם כל האם אני גורר את הנוסחה באופן כללי? כן. האם אני גורר למטה או אולי ימינה או שמאלה? גורר למטה. והאם אני רוצה שבעת הגרירה למטה לא ישתנה תא מסוים? כן. אני רוצה שאתה המייצג את שיעור הבונוס המינימלי לא ישתנה? ולכן אני מקבע את מספר השורה של תא העזר, התשובה היא ב. עכשיו כמובן כמו שאתה אומר שייקה אפשר אלימינציה במבחן, אני כבר רואה ש-A לא מתאים לי וכן הלאה, אין בעיה איך שאתם אוהבים, אני עובד לאט לאט בהקשרים האלה וכיף גדול. התשובה ב, הקיבוע ברמת השורה נדרש עבור תאי העזר, זה לדעתי נימוק מהיר וקל, אין לי מה לחפור על כל דבר מיליון פעם. אוקיי. כן, צריך ריכוז C. מי ש... כמובן אני לא רופא, אבל מי שצריך ADHD מדיקיישן, צריך להיות מטופל במבחן. כן, אה, כדור שיכניס אותי לכלא. אבל אני אראה לך אתה איך אני עובד במוקסו, אם ובלי תרופה, אתה מת, אחי, אתה מת. אתה מת כמה אני דפוק בראש. סרגלים, מה זה סרגלים? <laughs> לא, אני רק עשיתי מבחן מוקסו, ואז עשו לי עם ובלי תרופה, ואת רואה את ההבדלים, כאילו, השם ישמור. <laughs> כן. אני אראה לך את זה אחר כך, אחי, אתה, אתה נגנב. מה זה? <laughs> כן, עם המחשב, עם הקולות, עם הכלבים, עם הזה, ווף ווף. אוקיי, יאללה, עוד שאלה עד פונקציית. אתה יודע מה גיליתי, אחי, בשיעורי זום? זה שתדעו קטע. גיליתי שבשיעורי זום זה קצת מאוד מטעה, האווירה בכיתה, למה? כי אני יושב איתכם ואתם חמודים ואני אוהב אתכם וזה, אז טיפה צחוקים, טיפה חיוך, טיפה זה. הבן אדם, זה שיושב בבית ורואה את ההקלטה, כל צחוק כזה, מה הוא צוחק? מה הוא זה? זה לא מעניין אותי, אני באתי ללמוד. ואתה לא רואה את זה. אני אעביר אחר כך, במהירות של 1.5. אוקיי. עכשיו אני נותן לכם להתמודד. ויש מרצים מסוימים על 3 גם על אני לא פותר את זה, אתם פותרים את זה. קבלו. אה, נתון מסוים, תכף נראה. לפניכם רשימת מלאי מסוים במסעדה. נקניק תה, נקניק וניל, כל מיני נקניקים. משקל, עלות, טעם, ביקוש, לא יודע. מה זה פריט חם? מה זה פריט חם? תכף נראה. נדרש. נתבקשתם לרשום נוסחה בתא, G139, שניתן יהיה להעתיק בגרירה למטה לכל השורות העוקבות בטבלה, על מנת שיוצג הפלט כן, במידה ורמת הביקוש לפריט היא מעל 6 ובכל מקרה אחר יוצג הפלט לא. עכשיו קודם כל שימו לב שיש כאן תאי עזר, את רמת הביקוש וגם את פלטי הטקסט האפשריים. עכשיו תנסו לחשוב אם הקריטריון הוא, נתחיל מזה, שרמת הביקוש, אתה לא חייב לדעת מה זה כדי לפתור, אם הנתון המספרי בעמודה של רמת הביקוש הוא מעל 6 אז אתה צריך להגיד לאקסל תציג כן, בכל מקרה אחר אתה צריך להגיד לאקסל תרשום לי לא. תחשבו על זה שנייה, תגידו לי מה דעתכם. אה, ואני רק אזכיר לכם שבמבחן לא יהיה לכם את זה, אבל שיהיה לכם נוח. Sociedad, euh, מבנה פונקציית if, um if. תמיד מתחיל תנאי, evet ואז פסיק, ואז מה עושים אם הוא מתקיים, ומה עושים אם לא מתקיים. בסדר? זה מבחינת התהליך. קודם כל צריך את התנאי, פסיק. מה לעשות אם זה מתקיים? פסיק. מה לעשות אם זה לא מתקיים? זה הרעיון. זה דימט? לא יודע. נו, שי. אז אני רוצה שזה דימט?

זה ג' נו די, שי. זה גימל לדעתך? אז בוא נלך לאט. איך את שמה לב, יאללה. מה? אז קודם כל... אז קודם כל, השאלה הראשונה היא... מה זה לא גימל? האם את... האם את F39 אני צריך לקבע? לאט-לאט. התשובה היא לא. למה? כי רמת brewer... הביקוש, אני כן רוצה שהיא תשתנה כאשר אני גורר למטה. לא, לא עשיתי כלום. סליחה, זה לא עד המאה ה-38 הזה. אין לי מושג, זה סנטה קלאוס. ביי. עכשיו, אז האם רמת הביקוש, רמת הביקוש עצמה לא צריכה להיות מקובעת. עד פה זה הגיוני? ה-F לא צריך להיות מקובע. כבר כשאת אמרת ה-F לא צריך להיות מקובע, אתה בג' או לא ד' ולמה ה-F לא מקובע? כי רמת הביקוש צריכה להשתנות בכיוון הגרירה, יופי. עכשיו רגע. האם אני רוצה, אני רוצה שזה יהיה גדול משש, גדול מ-J138. השאלה האם ב-J138 אני צריך לקבע, וכדי להבין את זה אני שואל את עצמי, האם אני גורר כלפי מטה? התשובה היא כן. והאם אני רוצה שההפנייה לתא העזר שש? תישאר קבועה. כשאני גורר, התשובה היא כן, לכן אני מקבע את השורה של תא העזר, בינתיים ג' וד' מרגישים לי טוב בהקשר הזה, אני ממשיך הלאה. אם זה מתקיים, אם התנאי מתקיים, אז תדאג לרשום לי את המילה בתא I139, שזה המילה כן. אם התנאי מתקיים, תרשום כן. זה מה שצריך? כן. Yes. והאם צריך פה קיבוע? שאלה טובה. כאשר אני גורר כלפי מטה, וההפניה או התנאי מתקיים, האם אני רוצה שהוא תמיד יחזיר לי כן, או שיחזיר לי משהו בשורות הבאות? כל הזמן כשהתנאי מתקיים, צריך שהוא יחזיר לי כן. אין לי שום סיבה לבוא ולהגיד שהפלט יהיה הערכים פה, בשורות הבאות, זה מטומטם. את השורה של תא העזר שכולל את המילה כן, נכון, נכון מאוד, נכון מאוד. ואחרון, אם התנאי לא מתקיים, אני רוצה שאקסל ירשום לי לא. ואז השאלה היא, לא מופיע ב-i140, האם אני מקבע את השורה בתא i140? כן. כן. למה? כי כן, אני הולך לגרור למטה. והפנייה ל-i140 צריכה להישאר קבועה. גם בהפניה כאמור, אז קודם הייתה לי טעות הקלדה וג' וד' היו אותו דבר, אבל התשובה שלנו היא ג', סליחה? יפה, כשאתה מזהה שיש את העזר ואתה מפנה אליו בנוסחה שהמטרה שלך לגרור אותה, תבדוק. אם אתה גורר למטה ולא רוצה שההפניה תשתנה, תקבע את השורה. ברוב השאלות זה למטה. יכול להיות גם ימינה שמאל, אנחנו נעשה גם תרגולים כאלה, אל תדאג, הכל בסדר. לא, לא, הכל בסדר. שזה. מה אתם קוראים את זה באמצע שיעור? איך אפשר לחשוב על כלום אחר כך? שמשמור. איך אפשר לחשוב על זה? טוב, אני מדחיק וממשיך, אין ברירה. לא, לא. לא, לא, חייבים להמשיך, יש מלא עבודה חייבת. לפניכם רשימת ציוני עבודות וציוני מבחנים של סטודנטים, אוקיי? מספר סטודנט ציון עבודה וציון בחינה, זו דווקא שאלה מאוד יפה. מה שיש כאן זה תא שנקרא ציון משוקלל, ושימו לב מה הוא אומר. הוא אומר, נתבקשתם לרשום בתא D162, איפה שהחץ, נוסחה שניתן לגרור כלפי מטה כמו שאתה אוהב, כאשר, שימו לב לאט, הציון המשוקלל מחושב לפי ציון. הבחינה בלבד אם, קריטריון, הסטודנט קיבל פחות מ-60. אתם איתי עכשיו, אני לא רוצה להמשיך לקרוא את זה שכבר תחשבו על הנוסחה. אה, יפה. אני צריך לבדוק אם הציון של המבחן מתחת ל-60. אם... אם הציון מתחת ל-60, אז לפי מה מחשבים? מה להציג? תחשבו שנייה. אם הציון מתחת ל-60, אז מה יהיה לסטודנט? איך יחשבו לו את הציון לפי הנתון? רק ציון בחינה. אתה מבין, אחי? אתה אומר, אם ציון הבחינה שלך מתחת ל-60, הציון שלך יהיה בחינה בלבד, לא אכפת לי מאבודות. בכל מקרה אחר, זה אומר שהציון של המבחן הוא 60 או יותר, אומרים לי שהציון יחושב לפי 60% אחוז כפול ציון בחינה ו-40% אחוז כפול ציון עבודות. אתה יכול גם להגדיר את זה הפוך וכולי, ככה זה מוגדר פה. עכשיו... לפי המשקלים, 60% אחוז כפול ציון בחינה ו-40% אחוז כפול ציון עבודות. כמו בסילות וכל הזה. עכשיו... אז בואו נלך לאט לאט. קודם כל צריך לבדוק תנאי. לאט ובעדינות, מה התנאי? התנאי הוא האם ציון הבחינה פה קטן ממש מ-60. שימו לב שיש כאן תא עזר, בדרך כלל אני מפנה, ככה זה מופיע במבחן, בסדר? אתה רואה שיש פה תא עזר, אתה מסתכל, אה, זה H163, אם ציון הבחינה קטן, מ-60, עכשיו לאט. האם זה נכון להגיד שאת C162 אני לא מקבע? זה נכון, כי כשאני גורר למטה, אני רוצה שציון הבחינה ישתנה לסטודנטים הבאים. והאם זה נכון להגיד שאת H163 אני מקבע ברמת השורה? התשובה היא כן, כי כשאני גורר למטה, הערך המספרי של תנאי ציון המעבר, כמו שאתה אומר, נשאר אותו תנאי. אז החלק הראשון פה מצוין בינתיים. נמשיך. אם התנאי מתקיים, שחייבים להגיד את זה במילים, כלומר הציון הוא מתחת ל-60, נכון זה מה שזה אומר? אז מה? אז הציון יהיה ציון הבחינה בלבד. מה זה ציון הבחינה בלבד? c 162. אתם איתי? אם ציון הבחינה c 162, נמוך מ-60, תן לי את ציון הבחינה בלבד, C, 162. האם צריך לקבע אותו? לא, בדיוק, כי כשאני אגרור למטה, הציון יהיה של אחרים. האחרת, שזה אומר שציון הבחינה בהכרח 60 או יותר, כי או שאתה קטן מ-60, או שאתה גדול שווה 60, אז החישוב פה, שזה את אומרת היה טיפה פחות ברור, אומר, כל מה שצריך לעשות זה לקחת את האחוז שמהווה את משקל הבחינה ולכפול אותו בציון הבחינה ולהוסיף את האחוז שמהווה את משקל העבודות ולכפול אותו בציון העבודות. כמובן פלוס ביניהם, ככה מחשבים ממוצע משוקלל. אז בואו נראה אם הביטוי הזה עומד בזה. C162 זה ציון הבחינה. אם לא עומדים בתנאי, אז צריך לקחת את ציון הבחינה ולכפול אותו ב-60%. ב-H161. האם זה נכון שאת C 162 אני לא מקבע, ואת המשקל של הבחינה אני כן מקבע? כן, כי ציון הבחינה ישתנה בגרירה למטה, והמשקל של הבחינה לא ישתנה, פלוס, כי כך מחשבים ממוצע משוקלל עם אחוזים. ב-162, רגע, מה זה? אה, זה ציון העבודות. במה כופלים את ציון העבודות? במשקל העבודות שנמצא בתא העזר, h 162. האם את התא B 162 אני מקבע? לא, כי כאשר אני גורר למטה אני רוצה שציון העבודות ישתנה בהתאם. האם אני מקבע את H 162 משקל העבודות? כן, כי לא משנה איזה סטודנט אתה, אם עברת את הבחינה, אז שיקלו לו לפי 40-60. כי יש חובת מעבר בחינה. יש דבר כזה. ברוב הקורסים לדעתי אצלנו ביטלו את זה, אבל זה קיים בהרבה מוסדות. שאתה חייב לעבור את המבחן ואז. אני למשל, יש לי קורסים שאני מנחה באוניברסיטה פתוחה, אם אתה לא עובר את המבחן, לא אכפת. כל העבודות שיהיו 100, אתה יכול להיכשר ל-59. אוקיי. יופי, אז התשובה היא א', כל היתר, תראו, ברגע שאתה מזהה את התשובה שהיא בוודאות נכונה בשאלות כאלה, לא יהיה יותר מדי בלאגנים, ובכל מקום יש כמובן טעות אחרת. פה למשל, זה סתם עניין של דפקו את התנאי בסוף, כן? או, סליחה, לא את התנאי, מה לעשות אם התנאי מתקיים בסוף? כאן דפקו את כל החישוב המסובך בהתחלה. צריך פשוט לדעת מה עושים ולעבור אחד-אחד. נכון, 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 נכון. עכשיו, הנושא האחרון פר טודיי הוא הנושא של פונקציית V-LOOKUP, נושא מאוד מאוד מתוק, זה עולם אחר לגמרי, זה לא בדיקת תנאים, זה הפניות וחיפוש מידע, תכף תראי מה זה היה יפנה, אבל כרגע V-LOOKUP, ומה זה ה-V-LOOKUP? ה-V-LOOKUP זה טבלה של תחפש לי. תחפש לי משהו מחט בערימת שחט ותגיד לי. למה הכוונה? אני אסביר דרך דוגמה. לפניכם שתי טבלאות נפרדות, בסדר? <עיר> יפה. טבלת מוזמנים, הנה, וטבלת מאשרי הגאה. אתם מכירים את זה שמתקשרים אליכם כל היום, טה-טה-טה-טה-טה מאשרי הגאה? יופי, אני מזהה אותם בטרו קולר, ישר מסנן. אני לא, לא מוריד קנסות על אירועים, לא להזמין אותי. בטבלת המוזמנים, לא, אין לי חברים, אז כאילו זה לא יחזור אליי, זה השקעה כאילו... זה עלות שקועה, כן, כאילו אין לי חברים, לא באמת, זה לא חוזר, זה לא הון חוזר, זה אובדן מוחלט. אני בן 42, ושתיים, רווק שמן. עכשיו, בטבלת המוזמנים רשומה כתובת המוזמן. <laughs> בטבלת המוזמנים... רשומה כתובת המוזמן, ובטבלת מאשרי הגאה היא לא רשומה, בסדר? כאן כתוב, יש לך למשל את סרגי מבאר שבע, קוקי מכפר קרא, מאשרי... כן, מאשרי הגאה זה מה שיש, רק כן או לא. אוקיי, אז מה אתה רוצה? שתי טבלאות נפרדות. או, נדרש, עליכם ליצור טבלה נוספת, שלישית. מה יהיה בטבלה? תעתיק את נתוני טבלת המוזמנים, אבל בטבלה החדשה, דוח עדכני, תכלול עמודה נוספת שתצמיד לכל אדם האם הוא אישר הגעה, כן או לא. זאת אומרת, תבין רגע את הקטע באקסל, אתה אומר לו, קח את אבנר, לך לטבלה הזו, תבדוק על כולה האם אבנר אישר נוכחות ותגיד לי כן או לא. קח את דינר, תרוץ על הטבלה הזו כולה. תבדוק האם אתה מוצא את דינר, אם אתה מוצא, האם הוא יישאר הגאה, כן או לא. ככה על כולם. טק, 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 הצלבים. Okay. בסדר, זה מה יש. ואז אני מתחיל עם הפתרון. הנה, העתקתי כבר את הדברים, שיהיה מסודר. זו טבלה נתונה, לא נגעתי, בסדר? שהכול יהיה רגוע. זו טבלה נתונה, לא נגעתי, שלא תלחצו. וכאן, זו הטבלה המאוחדת, טבלת הפתרון, שכאן, צריכה להיות הנוסחה שלה, בסדר? זה, זו המטרה, זה הנדרש. עכשיו לאט. יפה, וילוקאפ. אני צריך להגדיר לאקסל מה לחפש ואיפה, קבלו. יפה. הפונקציה שעוזרת לחפש ערכים, לא לבדוק תנאים וכולי, לחפש ערך מסוים, היא וילוקאפ. שימו לב, שווה וילוקאפ. תודה. בתוך השווה וילוקאפ צריך להגדיר כמה הגדרות, זה טיפה מתוחכם, אני מודה, בואו נעבוד לאט. אקסל אומר, קודם כל, מה אתה רוצה שאני אמצא? אז מה שאני אומר לאקסל, תמצא לי בבקשה את המוזמן אבנר, כי אני מתחיל מהמוזמן הראשון, אחרי זה נגרור. מאוד תמצא לי את אבנר. ואז אקסל אומר, איפה אתה רוצה שאני אמצא אותו? כרגע המטרה היא למצוא האם אבנר מאשר הגה או לא. לכן אתה צריך לחפש את אבנר בטבלת מאשרי הגהה. זה הגיוני, לא? לך תבדוק את אבנר בטבלה של מאשרי הגהה. אז שימו לב לאט, קודם כל מה אתה מחפש, את אבנר. ומה זה הדבר היפה הזה? זה כל הטבלה, כל השורות, כל העמודות, שבה או בשורה הראשונה שלה אתה עורך את החיפוש. למה אני מסמן את כל הטבלה ולא רק את העמודה הראשונה? תכף נראה. אבל כל הטבלה שבה אתה עורך את החיפוש. נכון, אבל שנייה עם הכיבועים. פסיק. אחרי שהגדרת לאקסל מה לחפש, ואת כל הטבלה שבה מחפשים, אז אתה צריך להגדיר לאקסל, שים לב טוב, את העמודה. בטבלה ממנה תחזיר ערך. למה הכוונה? אפשר לראות שבטבלת מאשרי ההגעה יש שתי עמודות, נכון? עמודה ראשונה, שם, עמודה שנייה, מאשר הגעה. מה אני רוצה לדעת? האם אני רוצה לדעת את השם או את אישור ההגעה? אישור ההגעה, ואישור ההגעה נמצא אם כך בעמודה מספר שתיים. בטבלה שבה אני מחפש. במילים אחרות לרגע אני חוזר אחורה. נניח שבטבלה הזאת, רק נניח, בסדר? נניח שהיה פה סתם עוד מספרים, בסדר? ככה. אז במצב כזה, כשהייתי מסמן את הטבלה הזו, הייתי צריך לבוא ולהגדיר לאקסל, תחזיר לי את הנתון מעמודה שלוש. כי אם זו הטבלה שבה אתה מחפש ואתה רוצה מאשר הגעה, מאשר הגעה נמצא פה בעמודה שלוש, אבל בטבלה שאנחנו עשינו כעת, הופ, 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 ההגדרה של מאשר הגעה הייתה בעמודה שתיים, אז בוא נעשה את זה עוד פעם ואני אתייחס לשאלה שלך, שווה ולוקאפ, דבר ראשון, מה אתה מחפש? את האדם הראשון, את אבנר, פסיק. דבר שני, איפה לחפש? כל טבלת החיפוש או כל טבלת הנתונים הרלוונטית, פסיק, מהו מספר העמודה ממנה תחזיר ערך, העמודה השנייה, כי מאשר הגעה כן או לא, מופיע בעמודה השנייה, <אח> ואחרון אחרון חביב, שזו ברירת מחדל בקורס, רק אם זה נעבוד בסמסטר הזה, זה אפס. מה זה האפס הזה? זה בעצם אומר לאקסל, תקשיב, אני רוצה שתמצא בדיוק את מה שאני מחפש. כלומר, נניח שאתה מחפש את אבנר, ויש מישהו שקוראים לו אבני, זה נחשב או לא נחשב? אם אתה שם אפס, זה לא נחשב. במקרים אחרים, כמו בתאריכים וכולי, אפשר למצוא את הקרוב. אבל אצלנו, תמיד נחפש בקורס הזה את הערך המדויק, ולהגדיר לאקסל, תמצא לי את הערך המדויק ולא ליד, זה להגדיר לו אפס במשתנה האחרון של הווילוקאפ, עכשיו, אז הוא יחזיר את הראשון, אבל זו טעות שלך שבכלל התייחסת לשם בתור שדה מזהה. אין לי פה כמה, אבנר. אבל פה אין. בסדר, כאן אין. כאן אין, את צריכה לדעת מה זה שדה מזהה. זה כשאת בונה את הדאטאבייס, את אומרת, מה זה מזהה חד-חד ערכי, קשור להגדרת מפתחות. ב-99% מהמקרים, אגב, זה יהיה מאוד קל, כי בדרך כלל טבלה כוללת מספרי מקאטים, מספרי פרויקטים, מספר מזהה וכולי, אבל כאן עשיתי משהו נחמד. אוקיי, עכשיו, השאלה האם אני צריך לקבע פה משהו, ואז אני אומר לאט, לאט, שנייה. קודם כל, האם מטרתי היא לגרור את הנוסחה כלפי מטה? כן. אם אני גורר את הנוסחה כלפי מטה, יש לי שאלה. האם אני רוצה שהשמות יישארו קבועים כשאני משכפל את הנוסחה? לא, כל פעם שם אחר. האם אני רוצה שהטבלה שבה אני מחפש תישאר קבועה האדומה? כן. שימו לב שבגלל שאני רוצה לקבע טבלה ולא אני אסמן דולרים לפני מספר השורה של כל הטווח הטבלאי. בעצם הטווח הטבלאי באדום מוגדר. A214 נקודותיים B224, אני מסמן דולרים גם לפני השורה של A וגם לפני השורה של B של סוף הטווח. זהו, סיימתי, רק נשאר לי להסביר את זה יותר בצד, ואנחנו גולדן בהקשר הזה. רגע. זה פה, וופ. בסדר, אבל של הופ. כן, כן, לא כולם מאשרי הגעה, תכף נראה. מה, אבל כאילו גורם את הנוסחה, אז זה לא יתמונן לך חלק לא יהיו, אתה צודק. אבל זה מה יש. אה, ו... כן, ואם יש או אין. אז בואו נרשום כאן, וילוקאפ זה שם הפונקציה. אפילו שכתבתי הגדרות למעלה סיכמתי לכם, כבר נרשום. פונקציה שיודעת לחפש ערך בעמודה הראשונה. בטבלה מסוימת ולהחזיר ערך מעמודה כלשהי באותה טבלה, ערך מתאים. שוב זה נשמע מסורבל, לכן אני מתרגל ולא עובד על הגדרות, אבל אני גם רושם הגדרות שיהיה. עכשיו, G 125 לפי ההגדרה זה הערך שאותו מחפשים, במקרה זה מדובר בשם הראשון בטבלה המאוחדת אבנר שנמצא בתא G215. Yeah. לאחר הפסיק אני בעצם מסמן סימון מלא, סימון. כל הטבלה שבה מחפשים את הערך, כלל העמודות, כולל כותרות. קיבוע שורה, כי מתכוונים לגרור למטה. ורוצים שהשורה, שהשורות של הטבלה שבה מחפשים יישארו גבוהות. לא חייבים, אבל זה הרגל שלי, לא חייבים. שתיים זה בעצם מספר העמודה ממנה נחזיר ערך. כאן רוצים להחזיר ערך אישור הגעה, שהוא בעמודה השנייה בטבלה. ואפס זו ברירת מחדל בקורס על כל הווילוקאפים שלנו. זה נקרא התאמה מדויקת, הכוונה היא לא לחפש ערכים על בערך, אני איתך. הבנתי את האפס, אבל אין פה מה. אין פה מה? לא, אין תנאי. יש רק חיפוש משהו, ואם הוא מופיע אז. זה לא תנאי. זה חיפוש. אבל לא סימנת אם יש את השם הזה סמל חיובי או שלילי. אבל אתה רוצה חיובי, אתה רוצה את הארץ של מה שהם עלו להם. ואם אין, ואם אין, אז אין. תכף נראה מה זה יופיע. כן, את זה אני גורר, פאק. את רואה חלק כן, חלק לא. את לא צריכה להגדיר להם. את מחזירה מה שמופיע פה. אין בעיה. נכון. ואז אנחנו אומרים, כן, זה חלק מהאירו. ואז אני אומר, לאחר ביצוע, לאחר יישום הנוסחה וגרירתה, מגלים שחלק מהתוצאות הן NA. המשמעות היא Not Available, או בעברית, לא מצאתי. בסדר? עכשיו, זו הודעת שגיאה מסוימת. עכשיו, אפשר, זה קצת מכוער, אבל לגיטימי. בעיקרון, אם רוצים להימנע מזה, שזה מאוד נפוץ, אז נצטרך לבצע שימוש במקביל גם ב vlookup לוקאפ וגם בלפנה, רגע, שמונע בעיה זו, ועוד הלפנה, למטה, בסדר? כלומר, באופן כללי עשינו פה VLOOKUP מצוין, אם אני רוצה VLOOKUP, שלא יגרום לעולם למצב שבו יהיו ערכים מכוערים כאלו, אלא לבצע קסטומיזציה של הודעת השגיאה, אז, סליחה? לא משנה, את יכולה למחוק, להשאיר, זה לא משנה, אבל הנוסחה לא יודעת לטפל בזה כרגע, בלי יפנה. עכשיו, בואו נעשה ונראה מה קורה כשאני כן רוצה לייצר קסטומיזציה ליפנה. בואו נראה את זה פה. אותו רעיון. לפניכם שתי טבלאות נפרדות, ממש אותו רעיון בול על הקשקש ועליכם ליצור טבלה נוספת עם העתק של טבלת נתוני המוזמנים אבל עם מאשרי הגעה בלה בלה בלה. טוב, בואו נראה. אני אקח את הנתונים האלה גם, אני אעתיק אותם. לא, אני לא רוצה עם התוצאות והנוסחה. מפה. ואמרנו, שייקה, מה שאתה רוצה זה טבלה נוספת שתכלול העתק שנתוני טבלת המוזמנים, אבל היא מאשרה הגעה. טבלה מאוחדת, אני מתחיל העתק מטבלת המוזמנים, ואז מאשר הגעה. יופי, זה ככה, נאחד קצת, שיהיה כיף, יופי. עכשיו, הדיון הזה הוא זהה לחלוטין לדיון הקודם, ההבדל הוא שבמידה הוא מוזמן מסוים, לא נכלל בכלל בטבלת מאשרי ההגעה, לא משנה כרגע מה הסיבה, אקסל לא מצא ערך מסוים, מאוד נפוץ אצלי בתור מרצה במבחנים, שחלק שהגישו עבודות לא נמצאים בטבלת הנבחנים וכן הלאה. אז אני רוצה שבמקום שיופיע, נא, יופיע לי משהו יותר נחמד, אה, ברור למשתמש וכולי, אז למשל כאן במקרה הזה, אם לא מצאתי, אני רוצה שאקסל אשכרה ירשום, אין מידע, בסדר? אז נרשום כאן בצד, אפשר גם להקליט בתא, אבל אני לא אוהב להקליט בעברית, זה עושה בלאגן. אני כותב כאן תא עזר, אני כותב כאן אין מידע. גם במבחנים בדרך כלל כשיש פלטים קסטומיזציים כאלה, אני מייצר תא עזר שאתם תראו בסקרינשוט, ואז, לאט. קודם כל זו הזדמנות טובה, עזבו את היפנה וכולי, שאני לא יודע מה זה אומר. קודם כל בואו נעשה עוד פעם וילוקאפ, כן אני יודע, זה תרגיל מאוד דומה, אבל זה לא מזיק. וכדי שיהיה לנו יותר מעניין, אני רק אזכיר שכשאתה עושה וילוקאפ, אז צריך להגדיר מה מחפשים, באיזו טבלה, מאיזו עמודה להחזיר ערך, והאם נדרש, נדרשת, התאמה מדויקת. ההגדרות האלה לא. זה בשבילנו שאנחנו, כי אנחנו עוד לא בעניינים. אוקיי. Okay. עכשיו, אז בואו נתחיל. שווה וילוקאפ. יפה. מה מחפשים? אגב, הרבה טועים. הרבה אומרים שווה, אתה מחפש את אבנר פה. לא, לא, אתם טועים. אתם מחפשים את אבנר הזה. זו הטבלה. אבל אתם מחפשים אותו בתוך היעד שהוא, מה? הטבלה הזו כולה. שוב כיבויים אני אוהב לעשות בסוף. פסיק, מאיזו עמודה להחזיר ערך? מה אומר ההגדרה הזו? עמודה שתיים. ואם היו ארבע עמודות והיית רוצה דווקא את הערך של העמודה הרביעית, לא היית מתבייש לרשום 4. אבל שלא תחשבי שאם סימנתי כותרות במבחן, את מסמנת לי אין אף תשובה נכונה. עכשיו, פסיק, זה לא שאם אני מסמן כותרות במבחן, את כותבת לי אין אף תשובה נכונה. מה את עושה לנו איזה משהו לא, אני עושה כמו שאני עושה. לא, אני לא עושה. אבל היא תמיד אוהבת להתחכן. למה? עוד בעת היא מתחכנת. כן, לא. עלי? היא חתיכת חצות. והיא עדיין בתיכון. לפחות נראית ככה. אה, באמת? אתם מהבית? די, איזה חמודים. רגע, עזבי לוקאפ, בדקתי את אבנר, בטבלת היעד כולל כותרות, לא חובה כותרות, אבל כולל כותרות, להחזיר ערך מעמודה 2, ומה הבא בתור? בדרך כלל, 0. עכשיו, יפה. בבקשה. אפשר גם לעשות כאילו על טבלת המוזמנים? לא, נוראי. כי את רוצה לגרור כלפי מטה ושזה את החיפוש על הטבלה המאוחדת. מה זה אותה טבלה? בכלל לא אותה טבלה. שטומפ נמצא פה, שטומפ נמצא פה, מה פתאום? לא, אני מתאפק על הטבלה של... אה, אפשר להפנות לפה, אבל זה יהיה מיותר, את כבר עושה טבלה מאוחדת חדשה, למה? תאורטית לבית, כן, כאילו, אם הייתי בעבודה, אם הייתי בעבודה, הייתי עושה את זה כאן על טבלת המוזמנים אולי וזה. אוקיי. עכשיו, עוד לפני היפנה והבלגנים, ממש חזרה על מקרה קודם, אני מודה, האם צריך לקבע פה משהו? כן. את הטבלה שבה מחפשים, נכון, יופי. עכשיו, זה זהה למה שעשינו קודם. עכשיו השאלה היא איך אני גורם לאקסל להוביל לפלט של אין מידע ולא ננה בננה אם הוא לא מצא. הדרך לעשות את זה היא באמצעות פונקציה נוספת שנבנה על מחוץ לווילוקאפ שנקראת איפנה. איך היא עובדת? קבל. כתבתי את הווילוקאפ כאילו רגיל. אני בא לפניו. ואני אומר לאקסל, אה, תקשיב אחי, שכחתי להגיד לך משהו. אקסל אומר לך מה? אם לא מצאת, היא אם לא מצאת, כי אם מצאת, ברור שזה קל. אם לא מצאת, אם מצאת, אין בעיה. אתה אומר לו, כאילו, קודם תמצא, ואז אם לא מצאת. אם לא. כאילו, למה אתה אומר לו, אם לא מצאת, אבל אז... אווילו כבזלו פונקצייתית. וילוקאפ זה לא פונקציית איפ, אתה לא יכול להגיד וילוקאפ ותציג לי משהו. אתה חייב לבנות עליו פונקציה. עכשיו, אתה יכול לעשות if, וילוקאפ ולהכניס בתוכו פונקציה של שווה, מיותר. האיפנה בחוץ הוא הרבה יותר חכם. כי כל מה שאתה אומר לאקסל זה, אם אתה לא תמצא את הבלגן הזה, אז פסיק אחד בלבד אחרי הוילוקאפ, ואתה רוצה להחזיר את הערך שמתאים למצב שבו לא מצאת. והערך שתחזיר אם לא מצאת הוא אין מידע. <אח> יפה, עכשיו יש עוד דרכים לעשות את זה, אבל זו עוד דרך שבה אנחנו עובדים. עכשיו, <אח> <אח> יפה, עכשיו השאלה מה לקבע? <אח> את האל? <אח> יפה, <אח> נכון, כן, אני איתך. אוקיי? Okay. עכשיו בוא נראה אם זה עובד, וכמובן נעתיק את הכל לצד ונסביר. הופה, איפה דינר? תשיג לי את דינר, תשיג לי את יונתן, תשיג לי את קרתשוב. אוקיי, בוא נעתיק את ה... לקנדלה, עכשיו בוא נעשה לפה, ואז נאמר הסבר. הנוסחה נקודתיים, נעשה פה ככה וככה. יפה, אתה צודק שזה לא ברור ככה, זה מפחיד נורא, ולכן אני אפרק את זה לחתיכות. כאילו, אני יכול לשים את האיף מעל זה, את הבינו... כן, ואז <עוד> לשימות, ובפנים מחוץ עוד איב, כן, אתה יכול בלי סוף. כן. <עוד> אבל בדרך כלל, אגב, נוסחאות מאוד ארוכות, למרות שזה מגניב מבחינת הבנה, אתה בונה איזה משהו מטורף, כולם אומרים, וואו, איזה גאון אתה, <עוד> זה, <עוד> לא, <עוד> לא, <עוד> זה לא, יצ... לא, לא קריא. בא משתמש חיצוני, אומר מה עשית באקסל, זה לא ברור, בדרך כלל כשיש הרבה תנאים, אנחנו אוהבים מבחינת... מה זאת אומרת, אתה לא עובד עם עוד אנשים? מה זאת אומרת, היום אתה יכול את כל השורה הזאת. השורה הזאת נכנסת לי בתוך ה... כן, אין מידע או לא. כן, אבל לפעמים מישהו רוצה לעבוד על האקסל שלך, אתה בחופשה, אתה במשהו, לא יודע, נו, אתם עובדים. עכשיו, אם לא, אתה יכול לעשות אקסל מגעיל. עכשיו, אז מה שאני עושה זה, קודם כל, בגלל שהנוסחה מאוד ארוכה, אני אוהב לפרק אותה רק מבחינת ההסבר, כן? אני אומר, זו הייתה הנוסחה שנימקתי אותה קודם בצורה מלאה של אבי לוקאפ עצמו, רגע, אני רושם את זה, זו הנוסחה של אבי לוקאפ עצמו, שנבנתה באופן דומה מאוד לשאלה הקודמת, זה דבר אחד. ואז אני מוסיף ואומר ברמת ההסבר שכדי למנוע מאקסל להציג נא, בונים איפנה מחוץ לתנאי או לפונקציית ה-VLOOKUP כולה עכשיו לאט, כדי שזה יהיה אפילו עוד יותר ברור אולי למישהו בבית, אז אני כותב שווה איפנה קבל. אני כותב כאן, במקום כל הדבר המגעיל הזה, אני כותב כאן את התנאי, או את פונקציית ה vlookup בסדר? ממש כותב אותה כאן, פסיק, והדבר האחרון שאני רוצה לעשות זה להציג מה יקרה או מה יוצג, במידה ואכן לא מצאו את הערך, בסדר? אז רגע אני ארשום את זה, אתה כותב שווה ifna בחוץ, שם הפונקציה, את אותו וילוקאפ שבכל מקרה תכננת לעשות, תכף נראה, ואחרון זה הערך שצריך להציג במידה ווילוקאפ לא מצא. <סוגרים> מה זה סוגריים טייז? תא... אה, כן. בבקשה? <laughs> ואז בסך הכל, אבי לוקאפ הכוונה היא לכל הביטוי הזה. כל הביטוי הזה אתה בונה עליו איפנה, שם אותו, פסיק, מה להציג אם לא מצאת, כך שבטוטל אתה מקבל. <סוגרים> זה עושה פסיק ואז מטביע את הסודריים של הווילוקאפ? כן, אבל אני אוהב לעבוד הפוך. אני אוהב לבנות את כל הווילוקאפ ואז להלביש איפנה עליו מבחוץ. כן, לא, אין בעיה, אבל בוא נגיד ב... כאילו, כתבת כך שסך הכל הביטוי הוא איפנה ונתת את הסודריים בלי הפסיק. רגע. איפנה? איפה בלי פסיק? איפנה, סודריים בלי לוקאפ.

Uh, עשיתי גם כאן, קודם כל שתדעו שההגדרות עצמן בצורה יותר רחבה, פחות ספציפית פר תרגיל, דאגתי לסכם את זה פה שתדעו, מאוד מסודר, ממש ככה עם ההגדרות, uh, אבל מעבר לזה, אני רוצה שככה כבר נתחיל ל... לראות לאן אנחנו הולכים וכאלה, ראיתם שגם היום תרגלנו קצת סגנון בחינה וכאלה, אז uh, במפגש הזה סיימנו את יחידה 7, התחלנו אותה במפגש הקודם, המפגש הבא יהיה מפגש מאוד מאוד בסיסי ופשוט, מי שמכיר ChatGPT בשבילו זה יהיה חרטה ברטה, בדיוק, אבל אנחנו כן נראה איך הוא עוזר לאקסל, קצת הראינו אותו לדעתי בגנרציה של נתונים, נכון? אתה עושה ChatGPT, Generate Table וכולי, אנחנו נראה עוד כמה כלים, איך ליישם נוסחה שאני לא יודע, מה הטעות בנוסחה, מה הטעות בנוסחה וכן הלאה. אני יכול לשאול שאלה תיאורטית קלה, קלה, קלה קטנה, פשוטה, כן? שם. כן, יכול להיות שיהיה משהו פשוט. עכשיו, זה... ו... ו... לא יודע, <אח> נראה. בכל מקרה, אם זה יהיה, זה יהיה מאוד פשוט, ובכל מקרה צריך לדעת. עכשיו, <אח> וזה המפגש הבא, עכשיו יכול להיות שבמפגש הבא, אם נראה שזורם הצ'אט, אז נשתמש בזמן שנותר, לעוד ארגול אין בעיה. <אח> ובמפגש... במכללה בינתיים, במרכז. במרכז השביעי והאחרון, אנחנו פותרים מבחן לדוגמה, מא' עד ת', יש איזו בחינה דוגמה שעלתה באתר, אנחנו כבר נעשה גם מיקוד וכן הלאה. אה, שאלות שרצית לא, זה רמת בחינה. להלן המבנה הצפוי של הבחינה. הבחינה כוללת 20 שאלות אמריקאיות, כל שאלה 5 נקודות, כל השאלות שאלות חובה. לכל שאלה 5 אפשרויות תשובה. זה נגד עין הרע. משך הבחינה שעה וחצי 90 דקות, הבחינה ללא חומר עזר, ובחינות הדוגמה הועלו לאתר, בהמשך נמקד עוד קצת. עכשיו, הנושאים של הבחינה, בסדר? המסלול הרגיל, אתם במסלול הרגיל, נכון? יפה. אז יחידות אחת עד שמונה בסילה בלבד, אוקיי? ובנוסף, כל מה שבמחברת הקורס, אבל זו, זו. למעט הנושאים הבאים שירדו, שזה ממש בקטנה, זה שטויות, א', יש פונקציה שנקראת מדיאן, של חציון ממפגש שלוש, ירדה, לא אשאל עליה, ויש דוגמה מורכבת, לא פתרנו אותה ביחד, אבל עם חלק מהקבוצות כן פתרתי, במפגש ארבע, כשתעברו על התרגילים, ככה לתרגל, אתם תראו שיש דוגמה מסובכת על לוח הכפל, עם כיבועים מטורפים. דוגמה כזאת, לא בחומר, ולמרות שהיא מעניינת לצרכים לימודיים, אפשר לוותר עליה בתהליך ההכנה לבחינה. לא, זו הייתה דוגמה, את עוברת על שיעור 4, את רואה הרבה דוגמאות, פתאום את רואה דוגמה לוח הכפל, את יכולה לדלג עליה. למען הסר ספק, אגב, אתם כן רואים את יחידת 9 בסילה, אבל היא לא לבחינה, נכון? אתם רואים את 9. אז אם ביקשתי שיורידו אותה, אני לא יודע מה קורה עם זה. זה הכל. לגבי כוחות הביטחון שהם לא במתווה, אז העליתי מידע באתר במקביל, בכל מקרה לבחינה הם לא את כל החומר, ולגבי המתווה יש מידע באתר הספציפי של המתווה, אבל זה בגדול רק יחידות אחת עד שש. זהו, אנחנו מפגש הבא נעשה נושא קל, נחמד, ואז אנחנו כבר נתחיל להתקפל אחורה מבחינת הבחינות וכן הלאה, ונקווה שיהיה לנו כיף גדול. זהו. אנחנו במפגש הזה מבחינתי, כן, יכולים לעצור כאן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופות בבית, במידה משמעותית לנוכחות באולפן. שיהיה לכם המשך יום טוב, ויום שקט עם בשורות טובות יותר. תודה רבה לך.